שלום ללילך רובין. שלום וברכה. שלום לך. מקימת הקבוצה בפייסבוק, אנחנו ועד הבית של תל אביב, סימן קריאה, מהפכת הדיור בתל אביב. האומנם? לחלוטין. מה? אנחנו בעצם, אנחנו ועד הבית של תל אביב, השם שניתן לקבוצה ב2:30 בלילה, אחרי דיון סוער בקבוצה אחרת. ולא לקחתם בחשבון שתצטרכו להסתובב מדלת לדלת לאסוף כסף לוועד הבית? זה המון דירות. האמת היא שהכסף הכי גדול שיש לנו זה ההון האנושי. יש הרבה חבר'ה טובים שגרים בתל אביב, ואנחנו סוחרים דירה בתל אביב, ואנחנו 54% מכלל התושבים של תל אביב. זה דירות סחורות. כולנו, כן, חצי מהתושבים הם סוחרי דירות. אבל רגע, בואי תגידי, אז מה הנרטיב של הקבוצה הזו? מה אתם בעצם עושים? אני מבין שאתם חושפים, מוציאים מהארון בעלי דירות בעייתיים, כל מיני אנשים שמתעללים בסוחרים שלהם ומתאמרים בהם ודברים כאלה. קודם כל, הרעיון הוא באמת שעד היום לא היה איפה לפרוק את כל הכעסים האלה של סוחרים. הם היו לבד, היינו לבד, כל אחד מול בעל הדירה שלו, מול הדירה המטפטפת שלו. היום יש בעצם התאגדות, אז אנחנו בשיחה, אנחנו בדיאלוג, אנחנו לא במונולוגים עצמנו, כועסים וצועקים, ותכלס אין מי שישמע. יש מי שישמע, ואנחנו כל שצריך להישמע בתל אביב, סוחרי הדירות. עכשיו, בנוגע לבעלי דירות, יש הרבה בעלי דירות הוגנים, אנחנו מדברים על אלה שהם לא הוגנים. ברור. אנחנו מדברים על דירות שהן פשוט זוועה, וזו חוצפה בכלל לפרסם אותן, זה אפילו מביש. ואתם תפרסמו כתובת ושם בעל הבית, ממש רשימה שחורה. דיר בלק, תיזהרו מזה וזה? בגדול כן, כי יש דירות, אנחנו מדברים בעיקר על דירות, שהן מתפרסמות על ידי בעלי הדירות. אנחנו רק מציפים אותם, אנחנו לא עושים את העבודה. בעלי הדירות עושים את העבודה על עצמם. ברגע שבעל דירה מפרסם דירה, מנסח פרסום ביד 2 או בכל מקום אחר, הוא צריך לחשוב מהיום פעמיים לפני שהוא לוחץ על הסנד. אתם רפי גינת של השוק הזה. אנחנו סוחרי הדירות, ואנחנו רפי גינת כל אחד ואחד מאיתנו. זה אני מנסה להבין את זה. הרשימה כבר קיימת? לרשימה מצטרפים כל הזמן בעלי דירות שלא מודעים לזה, שהם תחת עין פקוחה. לילך, יש כבר רשימה? העליתם לפייסבוק כבר רשימה של 100 בעלי דירות שלדירות שלהם אסור להתקרב? אנחנו לא מעלים שמות של בעלי דירות, אנחנו מעלים כתובות. אז עלו כתובות? בוודאי. נו, כמה יש שם? לצורך העניין, אם מישהו מפרסם דירה, 2 חדרים, 3 כיווני אוויר, ולא כתב שאין שמשות בחלונות, כלומר, כיווני אוויר זה כל הזמן, גם בחורף, גם בקיץ, אתם תכתבו את זה? אתם תחשפו את הליקויים? אנחנו ניידע את היתר, בוודאי, אנחנו נחשוף. אם בעל דירה, תקשיב, גם בעלי דירה לא מצטנעים. התפרסמה אתמול דירה בלי שירותים ב3,500 שקל, דירת 30 מטר בערך. אז אתם בעצם באים ואומרים ברשימה הזו, לדירה הזו לא להתקרב. קודם כל, בוודאי לא להתקרב. אני גם אגיד לך יותר מזה, אני לא יודעת אם בכלל חוקי לפרסם דבר כזה. דירה בלי שירותים. יש לך דירה בתל אביב? לא, אין לי דירה בתל אביב, אבל אולי הדירה הזאת יש שירותים ציבוריים, לא רחוק משם, מרחק 200 מטר, 300 מטר. כן, אנחנו גם עושים פרסומת לטיטולים למבוגרים. על הדרך, אם כבר תעשו לינק. תגידי, למה אתם מפחדים לפרסם שמות? זה לא עניין של לפחד, כמו שזה עניין של באמת לעשות את הדברים נכון. ואם בעל הדירה מפרסם דירה עם מספר הטלפון שלו, והיא נראית כמו שהיא, אתה יודע, והיא לא נראית דירה, אלא יותר דיר, אז הוא פרסם, אנחנו רק עוזרים לו לפרסם. הוא יגיד שהאות ה' נוספה בטעות בעריכה. אתם לא צפויים לתביעות לשון הרע? נניח שהוא יחשוב שמה שאתם כותבים עליו לא נכון. אבל הם לא כותבים עליו, אלא על הדירה. אנחנו לא כותבים עליו, הוא כותב על עצמו. בדיוק העניין, אנחנו לא כותבים על אף אחד. בעלי דירות כותבים על עצמם ואנחנו מפרסמים. הם עושים הרמת מסך, הם לוקחים את המודעה ואומרים, מאחורי המודעה הזו מסתתרת דירה בלי שירותים, או דירה בלי חלונות. זה נשמע לי שירות על הכיפק, שירות חשוב מאוד. לי זה נשמעת מפלגה. לי זה נשמע משהו שחייב שיקרה וקורה, וכל הסוחרים בתל אביב נשמע, ובעלי דירות, בפעם הבאה שאתם מעלים דירה, תחשבו אם אתם הייתם גרים בה בתנאים האלה. אל תמהרו לפרסם דירות במחירים מופרזים ויקרים, אנחנו לא נסחור אותם, אנחנו נחרים אותם, ואתם תשלמו את המשכנתה לבד.
אנחנו לא נממן אתכם. יש תחושה שבתל אביב שוכרים כל דבר, כל חיר, בכל חצי חדר, זאת הבעיה. שאת יכולה לעשות אתר בפייסבוק, אבל בסוף אנשים עומדים 100 מטר בתור לכל דירה. אני אגיד לך מה, קודם כל אתה צודק, עד היום זה היה ככה, וזאת הייתה התשתית של בעלי הדירות, לפרסם דירות בלי שירותים, אבל אז זה נגמר. אבל אם תמשיכו ככה, לאן תגיעו? אתם עלולים להגיע, נגיד יש מפלגה שאומרת שהיא דואגת למעמד הביניים, ואתם תכתבו, וואלה, לא דואגת למעמד הביניים. אני לא מעניין אותי כרגע מעמד הביניים. זה איזשהו מושג שצריך להזיז אותו טיפה הצידה. בואו נדבר על דברים ספציפיים, לדבר על דברים שכן ניתן לעשות. אני מדברת על דירות להשכרה במחירים ספורים, אני מדברת על מחירון, אני מדברת על חוזה שיהיה מומלץ ומוכר על ידי כל בעלי הדירות. ואגב, בקבוצה שלנו יש בעלי דירות הוגנים, והם בעדיפות להשכיר את הדירות שלהם. תגידי, זה חלק מהמחאה? אני אגיד לך את האמת, אני הייתי חלק מהמחאה, אבל איך אני קוראת לזה? אני הייתי מאלה בעלי האחבר שהיו מפחידים את החתול. אנחנו כרגע בהחלט בהשראת המחאה, אני יכולה להגיד באופן אישי, אני במקרה יזמתי את הקבוצה, והתשתית הייתה המחאה החברתית. אנחנו צריכים להבין, וכולם צריכים להבין, שכל יום הוא הזדמנות לעשות שינוי, וכל אחד צריך להתעורר ולהפסיק לעשות לביתו, כי המציאות מחייבת. טוב, זה הכל, האתר שלכם נועד שנוכל לעשות לדירתנו, אבל זה כבר משחק מילים. זה גם חלק מהמחאה שעושה רושם שמנסה להישאר בארץ. אתמול קראתי על כמה כאלה שעזבו. כן, לא מתרגש תמיד יש עוזבים. יש כאלה שעוזבים ויש כאלה שמתייאשים. אנחנו, איך אומרים, זה הקרב על הבית, גם אם הוא סחור. זה לא בית שלנו, אבל זה הבית שלנו. לילך רובין, תודה רבה לך. תודה רבה. לכם. בהצלחה.